שלום יצחק, חלמתי לפנות בוקר והרגשתי שאני חולם. יכול להיות דבר כזה? שלום, שוב אנחנו בתוכנית נוספת, והפעם נתמקד בחלומות. חלומות ופשרם, חלומות נפוצים, חלומות על מוות, חלומות על בגדים, כל מיני סוגים של חלומות. ננסה להבין את הפירושים שלהם וגם איך מפרשים את החלום. אז הנה אנחנו בתוכנית נוספת. ובכן, בתשובה לשאלתך, האם זה יכול להיות שאתה חולם וגם יודע שאתה חולם? כן, אכן, החלום הזה נקרא חלום צלול, ואנחנו נחזור אליו בהמשך, ואני אסביר בדיוק מה זה. שליש מחיינו אנחנו ישנים. בשליש הזה, התת מודע שלנו מעבד את כל מה שראינו במהלך היום, הרגשנו, הרחנו, שמענו, כל החושים שלנו אספו מידע במהלך היום, ובדרך כלל כשאנחנו ישנים, המוח מעבד את זה, ובתוך חלום נותן לנו או הזהרה, או מצביע על המצב שאנחנו נמצאים בו. מידע רב ניתן לנו בחלומות, ומי שיודע לפרש את זה, יכול להגיע רחוק עם חיי היום-יום שלו, גם בהבנה של הסביבה שלו, גם בהבנה של עצמו, וכמובן, הרבה מסרים שאנחנו מקבלים בחלומות, ולא תמיד אנחנו יודעים להתייחס אליהם. בכל מקום חולמים, כל אחד חולם. אין כזה דבר שאנשים לא חולמים. אני כבר נתקלתי באנשים שאמרו לי, יצחק, אני לא חולם בכלל. אז בוא נתחיל בכך שאין כזה דבר, כולם חולמים. לא זוכרים את החלום, אבל זה לא אומר שלא חולמים. מי שירצה לזכור את החלום, וירצה גם לזכור את הסמלים שהיו בו ואת מהלך החלום, יכול לפתח את זה. זאת אומרת, כל מה שאנחנו צריכים לעשות, לקחת מחברת, לשים אותה ליד המיטה שלנו, וברגע שמתעוררים, ממש באותו רגע, כשהעיניים חצי עצומות, מיד לכתוב את מה שאנחנו זוכרים. לפעמים זה יהיה סמל אחד קטן, לפעמים זה יהיה משהו שכביכול משפט ששמענו בתוך החלום. לפעמים זה יהיה תמונה שחלפה בעינינו. לא משנה מה. ברגע שאנחנו נתחיל לכתוב את החלום, המוח באופן אוטומטי ידע שאנחנו רוצים לזכור. ואז בהדרגה אנחנו נמצא את עצמנו זוכרים יותר ויותר ויותר. בדרך כלל מניסיון, מהלך של שבוע עד 10 ימים, יגרום לאדם שחושב שהוא לא חולם, לא רק לזכור את החלומות שלו, אלא גם לחוש אותם יותר. זאת אומרת, גם לכתוב את הרגשות שהיו לו בתוך החלום עצמו. זו דרך לזכור החלומות. בכל מקום בעולם, הסמלים האוניברסליים הם שונים. זאת אומרת, בישראל לדוגמה, אנחנו נחלום על פיגועים, כי אנחנו שומעים על פיגועים, רואים פיגועים. פיגוע זה אצלנו, לצערנו, דבר שהוא לא זר לנו. אבל לעומת זה, שבט באפריקה, במקום נידח, לעולם לא יחלום על פיגועים, כי הוא לא מכיר את הדבר הזה. אבל הפיגוע אצלנו בא לסמל משהו. זאת אומרת, זה סוג של הזהרה אולי. אנחנו נדבר על זה אחר כך, אבל זוהי רק דוגמה. לעומת זה, אותו אחד בשבט אפריקאי, לדוגמה יחלום על אותו משקל שיורים עליו חיצים ביער. זה אותו משקל, הפיגוע או יורים על אותו אדם חיצים, הפירוש של החלום הוא אותו פירוש. רק מה, הסמלים הם שונים, כי כל אחד, הסמל שלו הוא אחר. הסמלים באים מתוך מה שאנחנו מכירים, רואים, יודעים וחווים. לדוגמה, כשאנחנו בורחים בחלום ממשהו, אז הבריחה במציאות
מלווה בחרדה. גם בחלום הבריחה מלווה בחרדה. רק שבחלום הסמל הזה בעצם בא לומר לנו שאנחנו באים לברוח ממשהו שאנחנו צריכים לטפל בו. אנחנו לא נצליח לברוח ממנו. כי גם לרוץ בחלום, אם תשימו לב, קצת בעיה. קשה לנו לרוץ בחלום. לכן, בריחה בחלום בעצם באה להצביע על כך שאנחנו מנסים או לדחוק משהו, או לדחות משהו, או מתעלמים ממשהו שאנחנו צריכים לפתור אותו, והיא בעיה שלא יעזור לנו, כי היא תרדוף אותנו עד שנפתור אותה. היהודי הטוב קם בבוקר ואומר, ברוך אתה שישבת בי נשמתי באפי. זה אומר שהנשמה בלילה יצאה מן הגוף. זה נקרא מסע אסטרלי, כשהנשמה יוצאת מהגוף. רק מה? ההבדל שאנחנו יכולים ביציאה מן הגוף תוך כדי חלום גם לפגוש נשמות. נשמות שהלכו לעולמם. הורים, סבא, סבתא, חברים שהלכו לעולמם. זה אומר שכשאני יוצא מהגוף בלילה, נשמתי יוצאת מאפי נקרא לזה, ואני פוגש מישהו שהלך לעולמו, זה לא חלום. זוהי אכן פגישה. והפגישה הזאת היא מיועדת להעביר לי בדרך כלל מסרים, או לכל אחד שחולם את זה. מישהי פעם כתבה לי שהיא חלמה שסבא שלה מופיע, זוהר כולו, לבן וצח. ואמר לה שהוא ממשיך בדרך שלו, והוא רק בא להיפרד ממנה. היא ציינה שבחלומות הקודמים, היא תמיד חלמה אותו כשהוא טרוד וחושב, וכל הזמן שאל אותה מה שלומה, ומה שלום אמא, ומה שלום האחיות וכו'. הפירוש של החלום הזה בעצם היה שהוא בא להיפרד ממנה, כי הוא מתגלגל פעם נוספת. על גלגול נשמות כבר דיברנו בתוכנית הקודמת. הוא פשוט מתגלגל וחוזר לגלגול נוסף. לכן הוא בא להיפרד ממנה. ואמרתי לה שכנראה שהיא לא תחלום אותו יותר. כי אם הוא יתגלגל, אז הפגישה של הנשמות כבר לא תהיה אפשרית. לכן היא כנראה לא תחלום אותו יותר, והוא בא בסך הכל להיפרד ממנה. דוגמה נוספת זה מישהו שכתב לי שאביו בא אליו בחלום כל הזמן, ופשוט מטריד אותו, מנער אותו, ואומר לו, לא נוח לי, לא טוב לי, רע לי, תעזור לי, ונעלם. מספר לילות אביו הופיע בחלום בצורה הזאת. ואז הוא פנה אליי וסיפר לי את החלום, ואומר לי, יצחק, מה אני יכול לעשות? שאלתי אותו, ניסית לשאול אותו מה הדבר שמטריד אותו? אז הוא אומר, לא, אני לא יכול, אני לא מצליח לדבר. זה רק הוא זה שמנער אותי, וזה הוא זה שעושה את כל ההצגה. אני מרגיש שאני מקובע. אמרתי לו, תקשיב, יכול להיות שמשהו באמת מטריד אותו. אני מציע לך, קודם כל, ללכת לעשות לו קדיש. זה א'. ב', לך תבדוק את הקבר שלו. כשמת אומר שמשהו מטריד אותו, תבדוק את הקבר, ועוד דבר, תבדוק אם אין איזושהי קמע או משהו שנכתבה עבורו, ונשארה בבית באיזה מקום, ולא נגנזה. אוקיי, הוא חזר עליי אחרי שבוע, והוא אמר לי, תשמע, מדהים מה שקרה. כי כשהגעתי לקבר שלו, הכל נראה לי 100%. אבל ליד המצבה מאחורה, נראה לי שכאילו חפרו שם. וכשחפרתי כדי לבדוק, מצאתי מין בקבוק כזה עם כל מיני חומרים בפנים. והוא הביא לי את זה. פתחתי, הסתכלתי, ואמרתי לו, תשמע, מישהו שעוסק בכישוף, תמן ליד הקבר של אביך, במקרה, זה יכול להיות כל קבר אחר גם, תמן את הבקבוק הזה כדי להשפיע על מישהו אחר, וזה מה שהטריד את אביך. ואכן, מאז שהוא הוציא את זה ואני ביטלתי את הפעולה,
אז קודם כל אני מקווה שהצלתם מישהו מכישוף שנעשה עליו, אבל בלי קשר, מנוחתו של המת חזרה אליו. החלומות שלנו, יש בהם המון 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 מסרים. כל סמל בחלום מצביע לנו על משהו. ישנם סמלים שנקראים סמלים אוניברסליים, והסמלים האלה הם מים, גשם, שערה, מוות, אש, נחש. יש הרבה סמלים שנקראים סמלים אוניברסליים. ואני אסביר ככה בראשי פרקים על כל סמל מה הוא אומר, ואני מתייחס רק לסמלים האוניברסליים, שלפעמים מתחברים יחד אל חלומות שיש בהם מסרים נוספים. הכנתי כאן מספר דוגמאות של סמלים אוניברסליים. כמובן שאת כל הדברים שאני אומר ומסביר וגם אספר לכם, תוכלו למצוא בספר שנקרא זה לא רק חלום. זה אגב הספר הראשון שכתבתי. זה היה בנושא החלומות. כי עד כמה שאני יודע, אני גם בין הראשונים שפתח פורום לפתרון חלומות באינטרנט. הגעתי ל-400,000 שאלות, ואז סגרתי אותו כי כבר לא יכולתי יותר להמשיך הלאה. זה היה כבר יותר מדי גדול עליי. אז ניגש לחלומות. יש לנו את החלום הבסיסי, שזה חלום מפחיד. חלומות שאנחנו פוחדים בהם. זה בדרך כלל חלומות שהם נקראים חלומות הזהרה. אנחנו צריכים לבדוק טוב טוב מה הדברים שאנחנו צריכים לפתור מיידית כדי להמשיך הלאה. הפחד בחלום הוא הזהרה מפני משהו שאנחנו חייבים לטפל בו, כי הוא לא ייפטר לבד. מים בחלום מצביעים על רגשות ואנרגיות. זה אומר, אם אנחנו, לדוגמה, רואים בחלום מים שקטים, זה יכול להיות אגם, בריכה או כל דבר שבו המים שקטים, צלולים, מצביע על מצבנו שאנחנו נמצאים במצב אנרגטי מאוד טוב. אנחנו נמצאים במצב אנרגטי גבוה, שגם הדברים שאנחנו נעשה יהיו מוצלחים. לעומת זה שערות, שלוליות בוץ או דברים כאלה שקשורים למים כאשר הם בתנועה, יכול להיות גשם חזק, אומר שמצבנו האנרגטי מאוד סוער. זאת אומרת שבדרך כלל כשנפרדים, זוגיות, נפרדים או כל מיני דברים כאלה, זה חלום שבא לידי ביטוי, שאנחנו בגשם או אנחנו בשלוליות או בבוץ שלא יכולים ללכת בו או דברים כאלה. זה נושא המים שמצביע בעצם באופן ישיר על צורת המים בחלום ועל האנרגיות שלנו במציאות. חלום שאנחנו מרחפים בו. לדעתי זה החלום הכי יפה, הכי טוב, וגם מצביע על המצב האנרגטי והכללי הכי טוב שיכול לקרוא לאדם. זה החלום שבו אנחנו מרחפים מאוד גבוה. בדרך כלל זה מלווה עם כל מיני דברים קטנים שאנחנו צריכים להיזהר מהם. לדוגמה, מישהו סיפר לי שהוא ריחף בחלום, אבל כל הזמן היה לו פחד מהחוטי חשמל, שהוא לא ייתקע בחוטי חשמל. זה אומר שהמצב הוא המצב הכי טוב שיכול להיות. רק מה? לא לעלות גבוה מדי. צריך להיזהר. יכול להיות שזו תקופה מסוימת. יכול להיות שאנחנו לפני הצלחות מסוימות. אבל צריך לפתוח את העיניים ולוודא פעמיים כל דבר, כדי שבאמת ההצלחה הזאת תבוא לידי ביטוי כהצלחה. האנרגיות שלנו בשיאם. חלומות שחוזרים על עצמם, זה אומר שכל זמן שלא נפתור את הבעיה, או נשנה את המצב או הסיטואציה, החלומות האלה ימשיכו לחזור על עצמם. לפעמים השינוי יהיה בסמלים, אבל חלום שחוזר על עצמו אומר, עד שלא תפתור את המצב שאתה נמצא בו, אתה תמשיך, המוח ימשיך לשדר לנו, התת מודע ימשיך לשדר לנו את ההזהרות. כי בדרך כלל זה סוג של הזהרה. חלומות על נחשים. נחש בחלום יכול להצביע על שתי פירושים. הפירוש הראשון יכול להיות מישהו חותר תחתך. ואם מישהי פעם כתבה לי שהיא במשרד
היא חלמה שהיא יושבת במשרד, ונחש נקרח סביב הכיסא שלה למטה, והיא מתה מפחד. והיא אפילו התעוררה בבהלה. אז הפירוש שנתתי לה זה מישהו חותר תחתך כנראה במשרד. לאחר זמן התברר שאכן הייתה שם עוד מישהי, שמאוד חשקה בתפקיד שלה, וקצת ככה הלכה מאחוריה, ובעצם הרמיזות או המילים או התמונות שהיא ראתה במשרד התחברו בתת מודע יחד, כי ביום יום היא לא שמה לב, היא הייתה עסוקה, וכשהתחברו כל האלמנטים האלה יחד, יצאה מתוך זה הזהרה אל החלום שמישהו חותר תחתה. לעומת זה, הסמל שבחלום, גם בקבלה הוא בדרך כלל מופיע, הנחש מסמל בעיה בריאותית. הרבה מאוד פעמים אנחנו לא מודעים או שאנחנו דוחים כל מיני בעיות בריאותיות, כי אנחנו לא מתייחסים לזה, כי זה משהו קטן, זה עוד מעט יעבור וכו'. נחש בחלום בתקופה כזאת בא להזהיר אותנו שאנחנו צריכים להיבדק, וכמה שיותר מהר. אין כאן מקום למשחקים. כשאנחנו לא מרגישים קצת טוב, או יש לנו איזה מכאוב כלשהו שלא, אין לו הסבר, או שבא והולך מדי פעם ואנחנו לא מתייחסים, ובא חלום עם נחש, יש מקום לעשות בדיקה. עכשיו תלוי גם איזה גודל נחש, ואם הוא הקיש אותנו, ואיכן הוא הקיש אותנו. לכל אזור בגוף יש את המשמעות שלו כמובן. ולא ניכנס לזה יותר מדי לעומק, כי אפשר עם הנחש הזה תוכנית שלמה אפילו לעשות. עכבישים בחלום. העכביש טובה קורים. והחלום שאנחנו חולמים עכביש אומר בעצם שאנחנו מתכננים תוכניות. עכשיו השאלה היא, מה עשה העכביש בחלום? באופן כללי העכביש, הסמל שלו זה תוכניות שאנחנו מתכננים. אם רדף אחרינו, יש לנו בעיות עם התוכניות שאנחנו מתכננים, וכנראה שמשהו לא בסדר שם. אם אנחנו רואים אותו רק טוב את הכורים, והכורים יפים, סביר להניח שהתוכניות שאנחנו מתכננים יצאו לפועל ויהיו מוצלחים. אם הכורים שהוא טבע מסובכים ולא ממש ברורים ולא כמו שאנחנו מכירים בציורים, יש סיכוי שהתוכניות שאנחנו מתכננים יכניסו אותנו לסיבוכים. לא אומר שלא נצליח, אבל יכול להיות שהדברים יסתבכו. וזה סוג של הזרה שכדאי לשים לב אליה. לא לחלוף על פניה ולהמשיך הלאה. חלום על מוות. מוות זה סופו של דבר. סופו של דבר אומר, מסתיים משהו ומתחיל משהו חדש. הרבה אנשים שעומדים להתחתן, או עומדים לעשות שינויים, כמו להתגייס לצבא, שינויים משמעותיים בחייהם, חולמים על מוות. והחלום הזה בעצם בא להגיד שאנחנו סיימנו פרק מאוד משמעותי וברור בחיינו, ואנחנו מתחילים פרק חדש. אין קשר למוות עצמו של האדם, ממש לא. ככה שאם מישהו חולם על מוות זה לא חלום נבואי, שעל החלום הנבואי נדבר בנפרד. זה בסך הכל מצביע על סיום של פרק מסוים והתחלה של פרק חדש בחיים. אם חלמנו שמישהו קרוב אלינו נפטר, או חלילה וחס חברה, או חבר או משהו כזה, אומר שהקשר עם אותו אדם עומד לעבור שינוי דרסטי. זה החלום על המוות. אם חלמנו לדוגמה על כסף, אז מצפים לנו דברים טובים. יש בחלום על כסף משהו נבואי. זה לא חלום נבואי, אבל יש בחלום על כסף דברים נבואיים. זאת אומרת, אם אנחנו חולמים על כסף קטן, דברים קטנים ונחמדים עומדים לקרוא לנו בתקופה הקרובה. אם אנחנו חולמים על כסף גדול, על הרבה כסף, כנראה שמשהו בעל משמעות, לא בהכרח שקשור למשהו חומרי.
זה יכול להיות משהו שהוא קשור לדברים אחרים, אבל משהו בעל משמעות חיובית עומד להתחולל בחיינו בקרוב, ופשוט המוח, או התת מודע יותר נכון, מכין אותנו בחלום לאירועים כאלה. נפילה בחלום. אני חושב שכמעט כל אחד חלם שפתאום, הוא הולך ליפול והוא נאחז ככה במיטה. נפילה בחלום אומרת איבוד אנרגיה מאוד גדול. לקחת לתשומת ליבנו שאנחנו חסרי אנרגיה. אנחנו, אם נביט בחיי היום-יום שלנו קצת יותר לעומק, גם נראה שאנחנו עייפים בלי סיבה. נראה אין לנו חשק לעשות דברים. האנרגיה שלנו מאוד נמוכה, והחלום של נפילה מזהיר אותנו שאנחנו נמצאים, מה שנקרא, על סף תהום, וכדאי לקחת לתשומת ליבנו את העניין, כדי שלא ממש ניפול בחיים החומריים הפיזיים. חלומות על ילדים, ובזה נסיים את נושא הסמלים האוניברסליים. השאלה אם זה ילדים שלנו או ילדים של אחרים, אבל חלום על ילדים בעצם בא להעיד על צמיחה. צמיחה זה יכול להיות, אם אני אתן דוגמה, מישהו כתב לי שהוא הגיע לעסק בבוקר, והוא זוכר שהוא פתח את הדלת והיה ילד בפנים. והוא שואל את הילד, מה אתה עושה כאן? והילד לא ענה לו והמשיך הלאה. והוא כתב לי, יצחק, נדהמתי לחלום כזה חלום. הרגשתי כאילו משהו לא בסדר, כאילו סגרתי ילד בתוך העסק שלי והלכתי. אבל החלום הזה בעצם בא להגיד לו שהוא לפני סגסוג, לפני צמיחה. ילדים בדרך כלל בחלום מצביעים על צמיחה וסגסוג, לא לידה, ילדים. כי לידה זה בערך כמו המוות, רק זה התחלה חדשה עם אלמנטים נוספים, לא אישית. זה לא שינוי דרסטי של עצמנו, אלא בלידה משהו חדש נכנס לחיינו, וזה יכול להיות הרבה מאוד דברים, בדרך כלל זה חיובי. אז אותו דבר ילדים. ילדים זה בדרך כלל מסמל צמיחה. ובכן, בואו ניגש קצת לחלומות, לפני שנמשיך הלאה. כותבת לי ציפורה מפתח תקווה. חלמתי שאני מרגישה שהממונה הישיר שלי בעבודה מעביר עליי ביקורת לא מוצדקת, ואני נכנסת עמו לוויכוח חריף, שבעקבותיו אני אומרת לו, או שתעביר אותי למחלקה אחרת, או שתפטר אותי. אבל מולך ישירות אני לא אמשיך לעבוד. והלכתי למנהל המקום ושפכתי בפניו את הדברים. התעוררתי ברגשות עזים. ובכן, אני מציינת כאן שהקשר שלך עם הממונה הישיר שלך הוא טוב. אז ציפורה יקירה, אני לא יודע עד כמה הקשר שלך הוא טוב, או עד כמה את מוותרת וסולחת ושותקת כדי לזרום קדימה במקום העבודה וליצור מצב של אווירה טובה. בתוך תוכך כנראה שיש בך איזה שהם כעסים, שאת היית שמחה לשטוח את זה בפניו, או להעיר את ההערות האלה בפני מישהו, ואת בכל זאת שומרת אותם לעצמך, כי את לא רוצה לשנות את המקום. את לא רוצה להגיע, כמו שאת כותבת כאן, לפיטורים או להחלפה של מחלקה, כי כנראה שבשתי המקרים האלה התוצאה היא פחות טובה. לכן, התת מודע שלך בחלום מעלה לך את הכעס ואת הוויכוח, גם כדי לתת לך להשתחרר מזה, וגם כדי להבהיר לך שאת לא ממש מרוצה במקום, ויש לך סייגים והערות. חלמתי שאני נמצא באיזשהו חנות בגדים ומודדת שמלות קלה יפהפיות. אבל לא ממש התלהבתי מהשמלות. מה זה אומר? שמלת קלה בחלום אומר שיש לך רצון עז לשינוי. עכשיו, זה לא בהכרח שינוי לנישואים או זוגיות. זה יכול להיות שינויים בהרבה מאוד תחומים.
שמלת כלה מעידה על שינוי. יש לך צורך מאוד עז לשינוי דברים, אבל עצם העובדה שאת לא מתלהבת מהשמלות, אומר שאת לא מוצאת דרך ליצור את השינויים האלה. או שאת מוגבלת מאיזושהי בחינה, או שאת, הרצון הזה הוא קיים, אבל אין לך את האפשרויות ואת האמצעים לגרום לשינוי הזה. נתקלתי בחלום כזה פעם, מישהי שרצתה להחליף את האוטו שלה, והיא כל הזמן התלבטה אם לקחת הלוואה, אם לא לקחת. היה לה חלום כזה, שהיא חלמה שהיא מודדת שמלות קלה. ואז אמרתי לה, תחליטי כבר אם את רוצה לקנות אוטו או לא רוצה לקנות אוטו. ואכן זה היה המסר שלה. ההתלבטויות לשינוי הגדול. זה היה שינוי מאוד דרסטי בחייה, כי זה היה כולל הלוואה, וזה אוטו ראשון שהוא משמעותי בחייה, היה לה לפניכם גם. החלום הבא אומר, חלמתי שאני נמצאת באתר של בניית בתים, אני מסתובבת בתוך האתר. מה המשמעות? בניית בית זה משהו שהוא נותן לנו מקום בטוח, ביתנו מבצרנו כמו שאומרים. משמעות של בית זה מקום מבטחים, מקום שבו אנחנו מרגישים טוב יותר מאשר בכל מקום אחר, ואם החלום אומר שהיא נמצאת באתר שבונים בתים, יכול מאוד להיות שאו שאת נמצאת בתקופה שבה את מייצרת לעצמך ביטחון, זה יכול לבוא בהרבה מאוד צורות, או שאת מחפשת ביטחון, זה יכול להיות כלכלי, זה יכול להיות כל מיני סוגים של דברים שבהם את רוצה להרגיש בטוחה יותר. זה יכול להיות יציבות זוגית, זה יכול להיות יציבות בריאותית, זה יכול להיות הרבה דברים, לא פירטת כאן, אבל כמו שאמרתי, החלום של אתר בנייה זה מקום שאת בעצם מנסה לבנות ביטחון. שלום יצחק, בחלומי אני פוגשת אישה קשישה, תכולת עיניים. בחיים לא פגשתי אותה. היא סיפרה לי שפגשה את סבי, זיכרונו לברכה. אמרתי לה שזה לא ייתכן, כי סבי לא בחיים. היא התעקשה, אמרה לי, זה בסדר, גם אני חולמת עליו ופוגשת אותו בחלום, בוודאי גם את חולמת. היא הייתה מאוד רצינית ואמרה שזה לא היה חלום. לא הבנתי מה היא אמרה לי. כנראה ששלח אותה לומר לי דבר מה, שאינני יודעת מהו. עזרתך. יכול מאוד להיות שאכן סבך עליו השלום ניסה לשלוח אליך מסר דרך נשמה שנייה. זאת אומרת להעביר אליך מסר כי הוא לא נמצא במצב שבו הוא יכל לפגוש אותך בחלום כדי להעביר לך את המסר בעצמו. אני לא יודע אם פגשת בו בעבר. נראה לי שיש ביניכם קשר מאוד חזק, או היה קשר, מאוד חזק, ולכן סבך בא להודיע לך כל מיני דברים דרך צד שלישי. חבל שלא שמעת בדיוק את מה שהיא רצתה להגיד, ובמקום להתווכח, לזרום איתה בשיחה, אבל יכול מאוד להיות שגם סבך שלח אותה כדי לרמוז לך שהוא ממשיך הלאה, שהוא כבר מתגלגל והוא משאיר את ההודעה הזאת עבורך. יש סברה שאומרת שלפעמים המתים משתמשים בשליחים. זה הפתרון לדעתי. נחזור לחלום הראשון שהיה החלום הצלול, ואני רוצה להקריא קטע קטנטן מתוך הספר. כיצד מתעוררים בתוך חלום? כיצד חולמים חלומות צלולים? ההתעוררות
תוך כדי חלום תורגלה במשך אלפי שנים על ידי מחשבים, קוסמים, מגלי עתידות, פותרי חלומות ועוד. והיוותה נקודת מוצא למערכת שלמה של עיסוקים רוחניים וביניהם הכישוף. התרגיל הבסיסי ביותר לצורך התעוררות בחלום תובע שליטה רבה במציאות הפנימית ובמציאות היומיומית. ולכן אין הוא מתאים לאדם חסר ותק בתרגול, שלא אימן את עצמו. ולכן התרגול נשמע פשוט, אך ככל שהוא פשוט, ככה הוא חשוב. זהו תרגול כפות הידיים בחלום. עלינו להחליט בנפשנו לבצע את התרגיל הזה. זאת אומרת, זה משהו שאנחנו צריכים ממש להיות בטוחים שאנחנו רוצים לעשות אותו, להיכנס אל תוך זה במחשבות במהלך היום, ואז במהלך החלום הראשון שאליו אתה נקלע, הרימו את כפות ידיכם והתבוננו בהם היטב. כשאתם נכנסים, ברגע שאנחנו רוצים כבר לתרגל את החלום הצלול, ואנחנו יודעים שאנחנו כבר מוכנים לכך, כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה לישון, וברגע שאנחנו חולמים, התת מודע כבר יעלה אוטומטית את החלום הצלול הבסיסי, שאומר לנו שאנחנו חולמים ואנחנו מודעים לחלום. ואז כל מה שנצטרך לעשות זה פשוט להתבונן בכפות ידינו כשלב ראשון להכנה של פיתוח ההמשך לחלום הצלול. יש בספר הזה הרבה תרגילים. יש כאן גם הרבה מאוד פירושים לסמלים שאנחנו מכירים ואנחנו חולמים, וזה מסודר לפי א' ב'. יש כאן משמעות של חלומות של ילדים על מפלצות ועל כל מיני דברים שבעצם אלה מסרים שעוברים אל ההורים דרך הילדים. כשילד מספר שהוא חולם שמפלצת רודפת אחריו או דברים כאלה, אז אכן הילד נמצא בבעיה מסוימת שכדאי לבדוק אותה. יש לכל חלום, כמו שאמרתי, משמעות. מאחר והתוכנית היא תוכנית שמוגבלת בזמן, ואני לא יכול להרחיב כמו שאני עושה בקורס או בסדנה של פתרון חלומות, אז אפשר לשאול אותי בפייסבוק או באתר בית הרוחות, שאלות שהן ספציפיות לדברים שחלמתם, ואני אשתדל מאוד לענות. כמו שאמרתי, גם הספר הזה יכול מאוד לעזור במקרה הזה, שאנחנו נרצה לעזור לעצמנו לפתור חלומות ביום-יום מדי פעם. לא מזיק שזה נמצא ליד המיטה. עד כאן להפעם. הפרק הזה הוקדש כל כולו לחלומות. אתם מוזמנים לשלוח עליי עוד חלומות. גם בפרקים הבאים אני אענה אולי פה ושם על חלומות שיהיו חלומות מעניינים, וגם יכללו בתוכם סמלים שאחרים יפיקו מזה תועלת כפתרון לחלומותיהם גם. נתראה בסרטון הבא. עד אז, שמרו על עצמכם, תזכו למצוות, בשורות טובות.